קוראים לי מיכאל גבעתי, אני מגלם את הדמות אלעד, ואם ניקח את האות א', אז יש תרגיל בברקדנס שנקרא ארצ'ר, ואני אראה לכם אותו. תנועה בצ'ה, אוקיי. אני אעשה תנועה בהיי, שהיי זה היפ-הופ, אז זה הדבר היחיד שאני יודעת מעולם ההיפ-הופ. זה מה שאני יודעת לעשות. הכי מיוחד. גל. בגלל שאני אפשר לקבל גל, אני אעשה גל גלו. יו! איך הגלגל שלי? הלאה! תנועה השם מתחילה באות כף, באות נון. ליוד יריקה. קשה? ריקוד בעין, אני מנסה לחשוב על משהו אחר מריקודי אב, שנייה. נפנוף. כפיים. אינטו זה יפה. קיבלתם. יש לנו את זה.